סרטוני העמדה של נועה מציגים המודל החלקיקי. המון תודה לאבי שמיר מבית הספר הדמוקרטי בקריית אונו שסייע בהכנת הסרטון. אנו רואים במיכל גז ברום בצבע חום. כששמים צינור על המיכל ומוציאים את המחיצה ביניהם, הברום מתפשט באוויר שבצינור ושני הגזים מתערבבים. לאחר חצי שעה, הצבע בשני המיכלים זהה. ציירו את שני המיכלים המחוברים עם המחיצה ביניהם. בתחתון גז ברום ובעליון אוויר. ייצרו את הסרטון ורק לאחר שסיימתם לצייר, המשיכו הלאה. האם ציירתם כך? כעת ציירו את שני המיכלים המחוברים ללא המחיצה ביניהם, לאחר שגז הברום התפשט בכל המיכל באופן שווה. ייצרו את הסרטון ורק לאחר שסיימתם לצייר, המשיכו הלאה. האם ציירתם כך? מאז ומעולם חשבו האנשים, ממה עשוי העולם סביבנו, מה מחזיק את הדברים יחדיו וכיצד נוצרים חומרים. אז איך באמת בנוי החומר? לפני כ-2000 שנה, ביוון הקדומה, טען פילוסוף יווני בשם דמוקריטוס בשיתוף עם תלמידיו כי היקום מורכב מריק ומחלקיקי חומר. לחלקיק הוא קרא אטום. ביוונית זה לא, ותום זה ניתן לחלוקה. הכוונה היא שהחלקיק לא ניתן לחלוקה. כמובן שהיום אנו יודעים על חלקיקים רבים המרכיבים את האטום. רעיון זה לא זכה לתמיכה באותם ימים, וגם הרבה זמן אחר כך, ונזנח, משום שלא הייתה היכולת להוכיח אותו. לפני כ-100 שנה, החלו להשתמש בשיטות מחקר מבוקרות, ניסויים ואמצעים טכנולוגיים. המודל החלקיקי זכה ביותר תמיכה. למודל זה, בניגוד להצעות אחרות, הייתה היכולת להסביר קשת רחבה של תופעות. אחת התופעות שהמודל החלקיקי מסביר בצורה טובה היא הפיאפוע. פיאפוע הוא התפשטות של חומר. נחזור לציורים של מיכלי הברום והאוויר. אם ידוע לנו שגז הברום מתפשט באוויר וממלא את שני המיכלים באופן שווה, איך נכון לצייר? במידה ואתם רוצים לתקן את הציור הקודם שלכם, ייצרו את הסרטון, ורק לאחר תיקון הציור המשיכו הלאה. האם כעת הציור שלכם דומה לציור א' או לציור ב'? במידה וציירתם ציור של חומר רציף, כיצד תסבירו את מעבר הברום באוויר, או מעבר של בושם או ריח בישול לאפנו? ארבעת העקרונות של המודל החלקיקי הם: החומר בנוי מחלקיקים זעירים, אשר גודלם הקטן לא מאפשר לנו לראות אותם. בין החלקיקים יש רווחים, וביניהם אין שום חומר, ריק או וקום. בין החלקיקים קיימים כוחות משיכה. בכל חומר, בכל מצב צבירה, החלקיקים נעים בתנועה עצמית מתמדת. את כל התופעות שתלמדו אפשר להסביר בעזרת ארבעת העקרונות האלה. בתמונה אנו רואים צילום ראשון של חלקיקים בחומר צורן או סיליקון. ב-300 השנים האחרונות הצליח המדע לגלות עוד עובדות רבות על מבנה החומר. בשנת 1986 הצליחו החוקרים בפעם הראשונה לצלם חומר בשם צורן או סיליקון ולראות במרכאות את המבנה החלקיקי שלו. בצילום של חלקיקי הסיליקון, צילום שהתקבל בעזרת מיקרוסקופ אלקטרוני משוכלל ביותר. צריך לזכור, אף אחד עוד לא ראה בעין חלקיקים, וצילום לא מראה תמיד תמונה מדויקת של המציאות. פיאפוע של ברום באוויר לוקח זמן, משום שחלקיקי הברום מתנגשים בעצמם ובחלקיקי האוויר, וכך תנועתה מועטת. מה היה קורה אם לא היו חלקיקי אוויר שיפריעו לתנועת חלקיקי הברום? ייצרו את הסרטון וענו על השאלה. רק לאחר מכן המשיכו בצפייה. במיכלים שלפניכם יש ריק, הוציאו מהם את כל האוויר. אליהם מחובר בקבוק עם ברום שהברז עליו סגור. גז הברום מתפשט מיידית כשפותחים את הברז. ייצרו את הסרטון וחישבו מדוע הוא מתפשט כל כך מהר, ורק לאחר שתענו על השאלה, המשיכו הלאה. נמשיך עם הפיאפוע. פיאפוע או דיפוזיה הוא התפשטות של חלקיקי חומר בריק. כיצד ארבעת עקרונות המודל החלקיקי מסבירים תופעה זו? אם החומר היה רציף ולא בנוי מחלקיקים וביניהם ריק,
הברום לא יכול היה לעבור באוויר. אם החלקיקים לא היו נעים מעצמם, הם עדיין לא היו יכולים לעבור במיכל סגור. זוהי הדמיה נוספת של פיאפוע, הפעם של חלקיקי ריח המגיעים מסיר מרק. כאשר פותחים את המכסה, חלקיקי הריח מפעפעים בין חלקיקי האוויר. אם לא היו חלקיקים של אוויר המפריעים לתנועת חלקיקי הריח, הוא היה מתפשט מהר יותר, בדיוק כמו גז הברום. פיאפוע במוצק, מתוך הספר עולם של חומר. הכניסו מוט עופרת לתוך חור שקדחו בדיסקית כסף. הקפידו שקצה המוט והשוליים של הדיסקית ייגעו היטב זה בזה. באיור הימני העליון רואים מבט מהצד, ובשמאלי העליון מבט מהחזית. כעבור שנה מתחילת הניסוי, הפרידו את הדיסקית מהמוט. כאשר בדקו את קצה המוט במקום שהיה במגע עם הדיסקית, מצאו בשלולי המוט חלקיקי כסף בין חלקיקי האופרת. מניסוי זה ומניסויים אחרים, אנו לומדים שאפילו חלקיקי מוצק מפעפעים. אך בשונה מחלקיקי נוזל וגז, רק חלקיקי מוצק מעטים עזבו את מקומם והתהליך נמשך זמן רב. לפי חישובי החוקרים, חלקיקי כסף מסוגלים לנוע לתוך אופרת במשך 100 שנה למרחק של 1 מילימטר בלבד. איך יכול להיות שפיאפוע של מוצק הוא נדיר ביותר ולוקח זמן רב, ואילו פיאפוע של נוזלים וגזים מתרחש מיידית? בתמונה אנו רואים פיאפוע של צבע מאכל בריק. חלקיקי צבע המאכל מפעפעים בריק בין חלקיקי המים, ולהפך, חלקיקי המים מפעפעים בין חלקיקי הצבע. איך יכול להיות שפיאפוע במוצק לא מתרחש בטבע, ופיאפוע של נוזלים וגזים מתרחש מיידית? נסו לענות על השאלה, ורק לאחר שתחשבו על הסבר, המשיכו לצפות בסרטון. מה משפיע על הפיאפוע? בניסוי שלפניכם, 3 כוסות עם מים בטמפרטורות שונות, 0 מעלות צלזיוס, 20 מעלות צלזיוס ו-70 מעלות צלזיוס. בכל כוס מבחנה עם מים, שאליה מכניסים אבקה סגולה. חלקיקי הצבע מפעפעים בין חלקיקי המים. שימו לב למהירות הפיאפוע של הצבע בכל אחת מהמבחנות. המבחנה הימנית בטמפרטורה של 70 מעלות צלזיוס, המבחנה האמצעית בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס, והמבחנה השמאלית בטמפרטורה של 0 מעלות צלזיוס. מהי המסקנה מהניסוי? רק לאחר שחשבתם על המסקנה, המשיכו לצפות בסרטון. מה עוד משפיע על הפיאפוע? בהדמיה זו אנו רואים שני גזים, ברום בצד הימני וחנקן חמצני בצד השמאלי. לחלקיקי הברום מסה גדולה יותר יחסית לחלקיקי החנקן החמצני. מחברים אל המיכלים בקבוקים עם אוויר ומסירים את המחיצות בין מיכלי הברום ובין מיכלי החנקן החמצני לבקבוק מלא באוויר. אנו רואים שהחנקן החמצני מפעפע מהר יותר וממלא את שטח המיכלים המחוברים מהר יותר. מה ניתן להסיק מכך על הקשר בין מסת החלקיק למהירות הפיאפוע של החומר? לסיכום, הגורמים המשפיעים על הפיאפוע הם טמפרטורת החומר. ככל שהטמפרטורה גבוהה יותר, החלקיקים נעים מהר יותר ולכן הפיאפוע מהיר יותר עד גבול מסוים. מסת החלקיק. ככל שמסת החלקיק גדולה יותר, החומר מפעפע לאט יותר, עד גבול מסוים. מקווה שהשכלתם, נתראה בסרטון הבא.